בעיניי. איזה חמודים אתם, איזה מתוקים אתם, כאלה חמודים שאתם ביחד. שתדע לך שאתה הכי חמוד עם תמרה. אני נשבעת לך, אפילו אם נינת בעונה הראשונה, בשיר שלה, לא היית כזה חמוד. אפילו אם רקפת מערפת בקיבוץ, לא היית כזה חמוד. ועם שירי היית פסרה על הפנים, לא היית חמוד בכלל. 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 נרגענו? רוני, אתה חייב לדבר איתה. על מה יש לדבר איתי? אני יודע. מה, אני כבר עברתי את זה, הוא עבר את זה, תפנימי, הכל בסדר, הוא התגבר עליי, אנחנו בסדר גמור, אנחנו חברים ידידים טובים, הוא שלך. די כבר עם החוסר ביטחון הזה, מספיק כבר. דיבר עליי, ימה אפנה, דיברתי על שירי. מה יש לו לדבר איתה? בשביל מה? זה כבר מאחוריהם, הם היו ביחד, לא היה טוב, נגמר הסיפור הזה. די, תמשיכו הלאה, תהנו. תהנו, תהנו ממה שיש לכם, עזבו אותה. סיימנו? טוב, אני רוצה שתדבר איתה, כי לא דיברת איתה מאז שאנחנו ביחד. נכון. אתה יודע. ומה איתך, תגידי? חמודה, קטנה. אמנם לא היית בת זוג של אריאל, אבל כאילו, את צריכה לדבר איתו, דיברת איתו?